משפט נתניהו התחדש היום בחקירתו של עד המדינה שלמה פילבר בתיק אלף עורך <אח> הדין המתחדד הוביל קו לפיו כל סוגיית מיזוג חברות התקשורת קשת ורשת היה תיאורטי לחלוטין פילבר העיד כי כמנכ"ל משרד התקשורת לא היו לו את הסמכויות לאשר או למנוע את מיזוג רשת קשת מיזוג בו מילצ'ן היה מעוניין בכדי להיכנס אל שוק התקשורת והסביר מדוע נתניהו הזמין אותו לפגישות עם מילצ'ן פילבר לפגישות עם מילצ'ן לא הגעתי כרגולטור, אלא כמקור מידע. אני לא בא עם שום סמכויות סטטוטוריות. הסיבה שנתניהו הביא אותי הייתה לתת את הידע החוקי, ושאני אדם דיסקרטי שלא ירוץ לעיתונות. בנוסף, <אז> <אז> פילבר <אז הסביר <אז את המניע של נתניהו לפתוח את שוק התקשורת, בכדי להקל מבחינה רגולטורית על כניסת גורמים נוספים. פילבר, התקשורת הייתה נוטה שמאלה. הסיבה שנתניהו לקח את משרד התקשורת הייתה לגוון את שוק הדעות, כך שלמצביעי ימין תהיה תקשורת שתביע את העמדות שלהם. הרצון של נתניהו לפתור את העיוות בשוק התקשורת בער בו מבחינה אידיאולוגית יותר מניהול המדינה. הוא היה סבור כי ההטיה השמאלנית של התקשורת מונעת מהימין לשלוט באמת. מעולם לא שמעתי את נתניהו מדבר על מניע כלכלי. בהמשך, פילבר תיאר את הפגישה עם מילצ'ן בבלפור, במסגרתה מילצ'ן ביקש ממנו מידע אינפורמטיבי, כדי לדעת האם ניתן לאחד בין החברות רשת וקשת. פילבר, נתניהו לא אמר לי לבחון איך לסייע למילצ'ן או לעשות פעולה שלטונית כלשהי. גם מילצ'ן לא ביקש ממני לעשות שום פעולה כלשהי, אפילו לא התחייבות או הצהרה שאסייע לו. במהלך הדיון נציג חד"ת עם לולי שיחות שערך פילבר עם עיתונאים, להן המשטרה האזינה. מבחינת ההגנה, אחרי היום הזה, פרשת מיזוג רשת קשת מתה, אך בפרקליטות מתעקשים כי מילצ'ן פנה אל נתניהו מתוך ההבנה כי לעמדת שר התקשורת ישנה השפעה על קבלת ההחלטות. Yeah,